צריכה איזה אסטרטגיה להיום? סוד. 3, 2, 1, גו! לפעמים החיים מובילים אותך למקומות שלא תמיד חשבת שתגיעי אליהם. אז איך זה הרגיש להחזיק מיקרופון ולהנחות ולראיין? איזה פעם ראשונה. וזה היה מאוד מרגש, כי אני תמיד מתרגשת, זה קטע כזה. הכל מרגש אותי. זה היה כיף, הם זרמו איתי, ונהניתי מכל רגע. ככה בכמה שעות ביום קיצי של מאי, מעיין אשכנזי קיבלה אפשרות לבחון קריירה חדשה. גילית משהו שאת טובה בו? אני לא חושבת שאני עדיין טובה כמוך, אבל היה לי כיף, נהניתי, ואולי זה משהו שיכול להיות נחמד בעתיד גם. את מוכנה לעוף לי מהעיניים? לא, אני לא עוף לך מהעיניים, אני שואלת לך שאלות לגיטימיות. בוגרת הריאליטי, ומי יודע, אולי גם המראיינת בעתיד, נטלה חלק בצילומים של מנהלת הליגה בכדורסל, יחד עם מותג המכוניות קיה, ומסתבר ששילוב של מנועים ובחורים גבוהים עושה לה את זה. חתיכים, מגניבים. שחקנים מוצלחים שבאו לתחרות היום, כמו מהיר ועצבני כזה. חודשיים עברו מאז ימי האח העליזים, ונדמה שמעיין נמצאת על המסלול הנכון, וחשוב מכך, היא עושה זאת יד ביד עם אביחי. אני כן מייעצת לו במה שאפשר ובמה שאני מבינה. יש דברים שהוא יותר מבין, יש דברים שאני דווקא יותר מבינה והוא דווקא שמח. אני איתו, אני מלווה אותו במה שאפשר, וכיף לנו ביחד מאוד מאוד. אמרתי שגם אתם עוברים לגור ביחד תכף. כן, אנחנו מחפשים עכשיו משהו ביחד. ביחד הם גם מתמודדים עם הרכילויות שצצות עליהם מדי פעם, כמו הריב והסולחה שהיו לה עם אורנה. הייתי עם אביחי במסיבה באילת, סוף שבוע מהמם. היא ניגשה אלינו במסיבה הזאת, באווירה נחמדה וטובה, ים, אלכוהול, מוזיקה כיפית. ביקשה סליחה, תמונה. אם היא לא הייתה ניגשת, לא הייתי ניגשת כמובן, כי אני לא חושבת שהייתה סיבה לגשת. אבל כל הכבוד לה שהיא ניגשה, ואני כמובן בשמחה נהניתי לדבר איתה. ואז עלו כותרות, כי זה מה יש, וזה בסדר, וזה העולם הזה, ואני צריכה להיות עם אור של פיל בשביל לשרוד, נראה לי. היא אולי נראית תמימה, אבל אל תיתנו למראה להטעות אתכם. היא קלטה מהר מאוד איך מתמודדים עם החיים אחרי הריאליטי, ואפילו מוכנה לנדב כמה טיפים לפליט המתחיל. להסתכל לך בעיניים. לא לגמגם ורגע. וזהו, לענות די מהר. על הלבוש, יש לי סטייליסטית נועה קדם שככה עוזרת לי כדי שזה לא יהיה שוק, בעיקר רק שיק אני רוצה. לא לקפוץ על כל השקה ולא לקפוץ על כל עבודה ולא לדרוש הרבה כסף כשמציעים לי לבוא לאיפשהו, בטח לא על ההתחלה, לא להגזים. ואני קצת משתפשפת בזה עוד, כי אני מתרגשת וזה נראה לי שזה בסדר ויפה. Oh no, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got some...